блядь, дай батаха! Добейся твою Лех, я бля! тебе кадишин труби! Добейся, бля! Зла! Ты лох! Ты лошара, понял, блядь? Сам лошара. Потолковый лампосос. מה אבל אתה מעתיק? למה? כבר אמרו. מה כבר אמרו? אמרתי את זה ראשון, אז טוב פרסם. לך אמרתי את זה ראשון. תצטוק עכשיו? לא, תצטוק מתי שתמוהו голубение педрила, блядь, будет выскакивать, блядь. אתה אומר דברים לא קשורים, אתה מבין מה אתה אומר לפחות? אתה הומו! אתה הומו! מה, אתה לא הומו, טיבה? לא! ועכשיו אתה נוגע לכולם בתחת? מי נוגע לכולם בתחת? אתה, יש לך הזיות. אתה לא פתוקה שאני לא אשאל את איגור ואת פטר, בלעד שחשכמת על הזין שלהם. מה אתה מזיין את השכל עכשיו? מתי? הייתי 3 ימים בבית. מה הקשר לפני? אז מתי? מתי לפני זה? כל השנה, סוכה, תתפתחי זה... מה אתה מסתכל אבל? לך, יא מתחרמן בפטר, יא מוצץ לערבי! חפונים, בלד, ציפה לי! понял! Сосунок, блядь, пидорас! Сам сосунок, блядь! Ты сосунара, блядь, пидорасина! Пидрила. О, пидрила, блядь, а ты, сука, со самого рада, так что... טוב, יא, משהו לא קשור לחיים! טוב, טעות בטבע, блядь! טעות בטבע. אופרציה не прошла, блядь! יא דפוק, הלך הרואים עושה ניסויים. מה אתה מדבר? גיטלר הוליד אותך, עשה לך ניסויים! גיטלר! שמעת גיטלר! לך לנגריה! או של... לא יודע... באר שבע. לא שקט זה. чё, блядь? Закрыл рот? Там или колени муря, бай! Потому что он педрила! Он усастик ёбаный, блядь, да? Я ушастик. Слушай, устрела, блядь. Так я למד, מה זה נגודי... מה זה הגובה הזה? יא גמד, לך! מה זה בלד הרגל הזה? יא לימפות! גרגמל, סוכה איבאמי! נו ואתה דרדס! יא קונדסון דסון, יא הומו! יא מכוער! ברח! החתכול מגיע, קוראים לו! אתה מסתכל עליך, יורס 3 פעמים למזדן בתחת! כשרואים אותך, מסתובבים והולכים לכיוון שני, ההומו! טוב תפה, כשרואים אותך בכלל בורדים, אז אין לך מה לדבר! כשרואים אותך חושבים שיהיה להם... כשרואים אותך חושבים שיהיה להם מזלה 7 שנים, יא אם דפוק! אתה הומו, אתה הסוסה פסיעו כרמיאל! ואין לך מה להגיע, אתה מתחיל גמגם! הסוסה פסיעו כרמיאל! טוב, סוסונות? סוסונים? אבל אתה חוזר אותם דברים, זה כבר לא... ואתה לא, בלעד! לא, בלעד! Сталец, нахуй, ганон, блядь. Где научился базару? Базар, блядь. Да вали ебало, блядь. Сучонок, блядь. Ой, Даня, что вы сказали? Вот это Дань. כולו דיבורים. יאללה. מה, שמעתי גרמנית? נאי. איך אני יכול לשנוא את עצמי? נו, תסתכל на... Я тебя вижу, а ты меня нет. Я не вижу тебя.